החלטתם לגדל כלב ואתם מבולבלים? במיוחד עבורכם תקליטור DVD בפעם הראשונה בעברית. גור בא לגור, המדריך לגידול ואילוף גורים. אליי שבי ארצה יישאר. שלום לכם, קוראים לי יוסי סמואל, אני מאלף כלבים, אני עוסק בזה כמעט 40 שנה. באתי לתת לכם קצת טיפים מהניסיון שלי ביחס איך אנחנו הולכים לגדל גורים נכון. הדבר הכי חשוב לטעמי כשאנחנו מגדלים גור, קודם כל זה להבין שזה אחריות, זה בעל חיים, יש לו את הצרכים הנפשיים שלו, יש לו את הצרכים הפיזיים שלו, זה גם אחריות מלאה שלנו שלקחנו גור ללמד אותו איך אנחנו רוצים שהוא יחיה בבית שלנו, בסביבה שלנו, על מנת שלא יהפוך למטרד.